עמדנו בהפגנה, אמרו להתפזר, היינו בדרך להתפזר, והתנפלו עלינו שוטרים, תפסו אותנו, הכניסו אותנו לניידת, אחרי שעה אנחנו מוצאים את עצמנו בתחנת משטרה, מול חוקר, תקפתם שוטר, כל מיני כאלה. מה המטרה שלנו במצבים האלה? המסר המרכזי של הערב הזה הוא שיש לכם מטרה אחת בלבד בכל המהלך הזה וזה זאת. לצאת בלי כתב אישום. כל המטרות האחרות הן מטרות שזה שהן עולות אצלנו מבחינה פסיכולוגית זה לגיטימי, אבל אנחנו צריכים לעזוב אותן בצד. זה לא נעים אם אנחנו מפספסים שלוש ארוחות, וזה לא נעים אם איזה שוטר שוביניסט ומגעיל מטריד אותנו מינית. יש הרבה דברים שיכולים להיות לא נעימים, אבל זאת לא המטרה שלנו באותו רגע. באותו רגע אנחנו אומרים, אוקיי, יכול להיות שיהיה לי מאוד לא נעים. נעצרתי, זאת סיטואציה לא נעימה. אני מאוד מקווה שזה לא יקרה, אבל אני לא מתכוון, לפחות לא, לשלם מחיר בתחום של כתב אישום, כדי שיהיה לי נעים. המון אנשים יושבים במאסר עולם בגלל שהם רצו כוס קפה. זה נשמע אבסורד, זה בכלל לא אבסורד. אנשים מוכרים את החירות שלהם, מודים במעשים שהם יודעים שישים אותם למאסר מאוד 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 ארוך, בגלל שאחרי יומיים בבידוד הם ממש זקוקים לכוס קפה, הם ממש זקוקים למגע אנושי, הם ממש רוצים לראות אור יום, הם רוצים כל מיני דברים. הצורך הזה בסיפוק מיידי, של, יכול להיות של צרכים מאוד מאוד חריפים, מעביר אנשים על דעתם, אנשים גם רוצים לצאת. יש אנשים גם לצאת, להשתחרר מהתחנה באותו רגע. אני עצור באופן מפתיע. אני לא יודע מי יצא עם הכלבה שלי. אני לא יודע מי יאכיל את החתולים שלי. יש לי מבחן המחר, וזה מה שחשוב באותו רגע, ולכן אני חייב לצאת. אז אני אגיד לשוטרים מה שהם רוצים, וישחררו אותי. ואנשים אחר כך, או שבכלל לא משחררים אותם אחרי שהם הודו, או שהפלילו את עצמם, או שכן משחררים אותם, והם אחר כך נגררים במשך 5 שנים, והרבה פעמים הם צריכים למצוא בייביסיטר, דוג סיטר לכלבה, והרבה כסף נותנים לעורכי דין במקום שהם ישקיעו אותו במאבק, ובמקום לכתוב הודעות לעיתונות על עוד הפגנות, הם עוברים על חומר החקירה שלהם כדי לגבש חקירה נגדית לשוטר הזה או לשוטר האחר, או שהם מבלים חצי שנה במסגרת של עבודות שירות. ההתנהלות שלנו במעצר וגם הדברים שאת נגעת בהם וכולי בעצם נגזרים משלוש מערכות דינים. אחת זה דיני העונשין המהותיים, החוקים שאומרים מה מותר לעשות ומה אסור מבחינת המדינה. הדבר השני זה פרוצדורה, כמה זמן אפשר, מי יכול לעצור אותי, מי יכול לעשות חיפוש, מה צריך לעשות בזמן חיפוש, לכמה זמן מחזיקים אותי במעצר, מתי אני זכאי לראות עורך דין, כל הפרוצדורות. וראיות, כשהם מביאים אותי לבית משפט ואומרים שאני עברתי עבירה על דיני העונשין, איך המדינה צריכה, יכולה, או אני יכול להוכיח שכן זה נכון או לא נכון. חלק גדול מהחקירות מיועד לבסס אלמנטים של שותפות, של איך הגעת להפגנה? מי אמר לך? מי סיפר לך? זה לא רק כדי לדעת מי סיפר, אלא כדי לדעת שההפגנה הייתה מאורגנת ולא הייתה אירוע ספונטני. ועד ברגע שהיא מאורגנת, אז יש יותר אחריות על הדברים. השאלה כמה היה תכנון מראש, מה היה תכנון מראש, הופכת להיות מאוד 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 קריטית. ומספיק שאחד מכל החמישה, מכל ה-13 האלה, יבוא ויגיד, לא רצינו לחסום את הכניסה לבסיס, אנחנו תכננו את הפעולה כדי לעשות אקט סימבולי שיסמל ניסיון למנוע מהמטוסים להרוג אזרחים בלבנון.
ובכלל לא התכוונו לחסום את הכביש, המטרה שלנו הייתה סימבולית, אוקיי, אז המטרה של כולם הייתה לחסום את הכביש, וניסה להגן על עצמו, אבל הוא הפליל את כל האחרים. אחד הדברים הכי מובהקים, למשל, שלא קביל בית משפט, זה צילומים. צילומים לא קבילים כשלעצמם בבית משפט, בדרך כלל, יש לזה כמובן 1,000 חריגים, ואני כבר הצלחתי להגיש צילומים גם באופנים אחרים, אבל בדרך כלל רוצים שהצילום יוגש על ידי הצלם, ובדרך כלל גם רוצים לדעת מה עבר על הצילום מהרגע שהוא צולם, או על סרט הוידאו, על הקלטת, מרגע שהיא צולמה עד לרגע שהיא הוגשה לבית המשפט, של לראות שאף אחד לא שיחק עם הדברים. אחת הסיבות שההודעה במובן שאדם מספר על עצמו שהוא ביצע את העבירה, זאת הראיה האהובה ביותר על שוטרים. יש איזה כוח פסיכולוגי אדיר על השופט. ששופט יבוא ויגיד, הבן אדם הודע בעבירה, אבל אני לא מה, אני בכל זאת מזכה אותו, זה נורא קשה. כאילו, הוא אמר. אז נכון, יש בו סתירות פנימיות, אבל הוא אמר. ההפגנה נניח, השוטרים יוצאים, רושמים זיכרונות דברים, אחד כותב א', שני כותב ב', שלישי מכתיב לרביעי משהו שלישי לגמרי, שום דבר שהם כותבים לא מתאים לסרטון הוידאו שיש, אבל הבן אדם הודע. מה אני אעשה? כאילו, לא לשופט ולא לסנגור ולא לתובע, אין הרבה מה לעשות במצב כזה. זכות השתיקה מתי? זה הנושא הבא שלנו, שהתשובה אליו היא מאוד פשוטה, כל הזמן. יש את זכות השתיקה ויש לשקר. לשקר לא כדאי. לשקר אסור מבחינת החוק, ובדרך כלל גם יזיק. לבן אדם. אחרי ששיקרתם אפילו פעם אחת, לא יהיה מאוד קשה לבנות, להביא אתכם לעדות, כי כל גרסה שתגידו, האמיתית ביותר, תתייחסו אליה בספקנות. אז להגיד, אני לא יודע, אני לא זוכר, כשברור שאתה יודע או זוכר, או כשהאמת היא שאתה יודע וזוכר, לא מומלץ, לא נכון ואסור. אבל להגיד, אני לא מגיב, או לא להגיב, זאת זכות השתיקה. זכות השתיקה חסרת משמעות אם אתה נכנס לחוקר לחדר והוא משוחח איתך ואתה אומר, כן, השתתפתי בהפגנה ואתם לא הייתם בסדר וכו', ואז הוא מתחיל לרשום את ההודעה שלך ואתה שומר זכות השתיקה. כי אחר כך, כשתצא מהחדר, הוא ייקח דיאר שכתוב עליו בכותרת זיכרון דברים, והוא יכתוב, לפני שהתחלתי את החקירה, האדם אמר לי א', ב', ג' וד' וה', ואפילו לא תצטרך לחתום על זה, כך שאם כתוב שם משהו שלא אמרת, לא יהיה דרך למחות, אתה תגלה את זה רק אחרי כתב האישום. תרגיל מאוד אופייני שהמשטרה עושה המון, אולי לא כל כך בהפגנות, אבל בעבירות טיפה יותר רציניות, זה להשאיר את העבריינים לבד, או אפילו להפגיש אותם בטעות לבד. טעות לבד, להשאיר אותם לבד בטעות בחדר אחד, ולתת להם לדבר. כי הם ממש חייבים לספר דברים אחד לשני. אתה הודית? אתה לא הודית? מה היה? מה זה? מה אמרו לך? או, אתה בסדר? ראיתי שבזמן שהשוטר גרר אותך מהכביש, הוא נתן לך מכות רצח, אתה בסדר? או, וואו, איזה הפגנה מצוינת זאת הייתה. או, אני לא יודע, לספר לו שהייתי באלחק ברמאללה, או להגיד שהייתי בכפר עקב. מה אתה אומר? יכול להיות שלפעמים המשטרה, בגלל שאנשים לא מדברים, מחזיקים אותם עד הבוקר. מחזיקים אותם ליומיים. אם זה עבירות יותר חמורות, מחזיקים אותם שבוע, מחזיקים אותם 10 ימים. ומה ההתנהלות שלנו? הזכויות שלנו החוקיות, שתקתי ושתקתי ושתקתי. ושתקת ואת ממשיכה לשתוק. מה אני עושה כדי להתחיל? במקביל יש הליכים לשחרור. את פוגשת עורך הדין שלך, או שאולי אם אנחנו בעבירות יותר חמורות, אמיר מחול היה מנוע מלפגוש את עורך הדין שלך. קחו את אמיר מחול. אמיר מחול דוגמה נהדרת. ממה שאנחנו שומעים עכשיו מעורכי הדין שלו, הוא היה מנוע מפגש בסך הכל שבועיים, פחות, לא זוכר. לא הרבה מאוד זמן. בשבועיים האלה איימו עליו איומים קשים, לא נתנו לו אוכל, כנראה החזיקו אותו בתאי בידוד האלה,
הוא עבר תקופה מאוד מאוד לא נעימה. אבל התקופה הזאת נמשכה שבועיים, 14 יום. ובעקבות זה הוא הודעה שהוא טוען שהיא הודעה שקרית, בעבירות שיכולות להכניס אותו לכלא לכמה שנים? לא זוכר, הרבה מאוד. המון, המון, המון שנים. אז צריך להפריד בין שני דברים. אנחנו שומרים על זכות השתיקה. זה א', ומבקשים להשתחרר, ומבקשים לדבר עם עורך דין, ואם רוצים ללכת לשירותים, אז מבקשים ללכת לשירותים, ואם החוקר מטריד אותי מינית, אני אומר לו, אתה מטריד אותי מינית ואני אתלונן, ואני מבקש שתכתוב שאמרתי את זה. בעיקר חשוב לשחרר אנשים ממעצר, כי תחת תנאים של מעצר הם נוטים לתת הודעות, וכדאי שהם ישתחררו בשביל שהם לא ייתנו את ההודעות האלה. כי מה שחשוב לנו זה השנים אחר כך, ולא היום-יומיים של הסבל. אין ברירה, אתם חייבים להתייעץ עם עורך דין, אתם צריכים גם במידה מסוימת, אני אדבר גם על לסמוך עליו, לא כל דבר שעורך הדין אומר לכם כדאי, כאילו, אם משהו שהוא אומר לכם נראה לכם לא הגיוני, או סותר למשהו שאני אמרתי, אז תשאלו אותו, למה אתה ממליץ כך? שינמק. כי לפעמים העורך דין חשוב לו שתצאו מהר, ושהוא ילך הביתה מהר, ולא יתחשב, כי לא הוא זה שיתפל אחר כך בכתב האישום. מבחינתו, באותו רגע, התיק שלו זה תיק מעצר, ההצלחה שלו היא שהמעצר יהיה קצר. כמובן, ושמעתי עורכי דין שאומרים לאנשים, תודו ותצאו. החוק קובע שזכות השתיקה, שימוש בזכות השתיקה, עשוי יכול לחזק, השופט יכול להחליט כן או לא, ומסיבות מסוימות השופט יכול להחליט שזה מחזק את הראיות נגדכם. מה זה לחזק את הראיות? ופה זה מונח שנשמע נורא מפחיד, אבל בדיני ראיות המשמעות זה, אם יש ראיות נגדכם, אז זה יכול לחזק אותה. זה לא ראייה כשלעצמה. וחיזוק זה כמעט הכי נמוך שקיים מבחינת משקל של ראיות. בקיצור, אם יש ממילא ראיות נגדכם, וממילא מפלילים אתכם, וממילא אתם הולכים לשבת בכלא, אז זה ששתקתם, השופט יכול לכתוב, זה גם מחזק את הראיות נגדכם. זה לא ראייה. מראים לכם סרטון וידאו, בסרטון וידאו רואים אתכם עם גרזן, מנפצים את הגולגולת של איש שייטת, ורואים את הפנים שלכם, ורואים, והזיכרון שלכם תואם ב-100% למה שרואים בתמונה שם, ואומרים, זה אתם בתמונה? אז אתם רואים, מה, איזה טעם יש לי להכחיש? ולא רק אתם אומרים, גם החוקר אומר לכם, אין לך מה להכחיש, כאילו, אתה רואה, יש לנו וידאו. אז תחשבו שנייה, רגע. אם אין שום חשיבות אם אני מודה או לא מודה, אז למה הוא מתעקש שאני יודע? כנראה יש לו משהו להוציא מזה. אם הוא רוצה את זה, אז כנראה שלי לא כדאי. אבל קשה לנו להגיד לא. וקשה לנו להגיד, רגע, אולי הם לא רוצים, הם רוצים להגיש את הוידאו הזה, הם לא רוצים להגיש את הוידאו הזה, כי מי שצילם את הוידאו הזה זה מישהו שהם לא רוצים לחשוף אותו. הם לא רוצים לחשוף את היכולת שלו, הם לא רוצים לחשוף את האופן שהוא צילם את הוידאו. בעצם הוידאו הזה שמולי אין להם שימוש בו. יש להם שימוש בהודעה שלי, אבל אין להם שימוש בוידאו. אפילו אם הודיתם במשטרה 5 פעמים ומבקשים מכם הודעה נוספת, ועכשיו אמרו לכם לשמור על זכות השתיקה, תתחילו באותו רגע לשמור על זכות השתיקה. כי העובדה שהמשטרה רוצה מכם הודעה נוספת, אומרת שכנראה יש לה מה להוציא מההודעה הנוספת. אחרת לא מבקשים מכם את זה. אם אני שומרת על זכות השתיקה בחקירה, בסופו של דבר גם השוטר משתעמם, אבל ברגע שאני מתחילה לדבר, אז הוא מנסה למשוך אותי בלשון, וזה יכול להתארך הרבה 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 יותר. יש שורה של חריגים, ולא חשוב שתזכרו את כולם. החריג הכי חשוב זה כשמתיחים בכם האשמות שווא גמורות. זאת אומרת, דוגמה למה זה האשמת שווא גמורה, השתתפתם בהפגנה, עצרו אתכם באלימות, ומאשימים אתכם בהתפרעות ותקיפת שוטר, ולא תקפתם שוטר. ואתם בטוחים שלא תקפתם שוטר, אתם משחזרים ואתם לא תקפתם שוטר. אז תגידו, לא תקפתי שוטר. אתם משתתפים בהפגנה של 40 אנשים שעומדים וצועקים סיסמאות ומאשימים אתכם בזה שהשתתפתם בהפגנה בלי רישיון. אתם אומרים, לא,
אנחנו היינו 40 אנשים, לא צריך רישיון להפגנה של 40 אנשים. זאת, זה לא החריג לזכות השתיקה. זה לא, תשמרו על זכות השתיקה. שאלות משפטיות מהסוג הזה תשאירו לאחר כך, זה לא חשוב. הסיטואציה היחידה שהיא חריג לזכות השתיקה זה כשטוענים עובדות שאין ביניהן קשר ביניכם לבינן בכלל. מגיעים אליכם הביתה ואומרים, אתם בסוף מאי 2010 או בסמוך לזה, ניסיתם להיכנס למים הטריטוריאליים של רצועת עזה בניגוד לצו של שר הביטחון. ואתם יודעים שבתאריך הזה אתם הייתם בוועידה של ה-Social World Forum בבומביי. בומביי. אז אין שום קשר ביניכם לבין האירוע, אתם אומרים, לא, לא נכון. מה שאתה אומר, לא נכון. ואז אתם מוסיפים גם, וזה החריג השני, את האליבי שלכם. אני הייתי בוועידה של World Social Forum במומביי. האליבי נורא חשוב. זה החריג, חריג סופר חשוב, כי אליבי יש עליו כלל מובהק במשפטים, שאם מביאים אותו מאוחר מדי, פשוט לא מתייחסים אליו. ההיגיון של זה הוא שאפשר לתאם אליבי. הרביצו לי, זה החריג השלישי. אלימות כלפיכם, או דברים לא חוקיים מובהקים שראיתם או שעשו לכם. זה החריג השלישי. ושוב, לא החייל שתפס אותי בכיכר מנרה ברמאללה, ירק עליי ואמר לי, זונה של ערפאת. אלא חייל ירק עליי ואמר לי, זונה של ערפאת? אפשר. שוטרת שעשתה אותי באטאבי. כן, או שוטרת באטאבי. ואז אם שואלים אותך בתשובה, איזה שוטרת, איפה היא באטאבך וכו', זאת אומרת, אני עוד אתלונן את זה, אבל אני רוצה בינתיים רק שתרשום את זה. מתי מפעילים את החריגים האלה? את כל החריגים שאמרתי? בשני מצבים, יש את הדוח מעצר, בדוח מעצר אפשר להפעיל את החריגים, בתחילת החקירה הפרונטלית. זאת אומרת, יש את השלב שאומרים לכם, החוקר אומר לך, את חשודה בכך שביום זה וזה בערך זרקת אבנים, ובכך סיכנת חיי אדם בנתיב תחבורה וכל זה בניגוד לחוק. זכותך שלא לומר דבר, כל מה שאתה אומרים יכול לשמש נגדך בבית משפט, אבל אם תשמרי על זכות השתיקה זה יכול לחזק את הראיות נגדך. מה יש, את חותמת שהבנת את הדברים האלה, ואז יש לך זמן להגיד את כל החריגים. ואת אומרת, את כל החריגים בבת אחת, ואז שותקת. כי להגיד את זה פתאום באמצע, נורא קשה לעבור בין זכות השתיקה ללא זכות השתיקה. תמצאו את החריגים, זה גם גורם לכם, נותן לכם יתרון על החוקר, אתם יכולים להגיד לו, הוא לא רוצה לכתוב משהו כי זה לא רלוונטי, מה אכפת לי שיש לך סכרת? זאת אומרת, בוא, תכתוב שיש לי סכרת, אחר כך אני אתייחס גם לדברים האחרים. אם אתם באים בסוף ואומרים, אני רוצה גם שתכתוב שיש לי סכרת אחרי ששמרתם על זכות השתיקה, אין לכם קלפי, אין לכם להוריד ידיים איתו. גם מבחינת הכוח של זכות השתיקה, הכוח של זכות השתיקה שזה מין מבצר כזה, זה לא הזכות נגד הפללה עצמית, של אני אגיד כל דבר שלא מפליא אותי ועצר כשזה מתחיל להפליא אותי. פשוט שותק, אני מגן על עצמי. אני יכול לחשוב ולהגיד מנטרות בראש, אני לא צריך להיות כל הזמן מרוכז מה קורה, ואז גם אם אני עייף, וגם אם מנעו ממני שינה שלושה ימים, ואני זוכר רק, אני שותק. לא מדבר איתו. לא, לא על כלום. זה הגנה, זה נותן כוח עצום. אפשר לעצור, אפשר לעצור, הוא לא יכול להכריח אותך. גם אם החוק אומר שאתה חייב להיות עם עיניים פקוחות, מה אני אעשה? מה שצריך לזכור מתוך כל הערב הזה, זה כמה חשוב לשמוע על זכות השתיקה. זכות השתיקה לא סתם נקראת זכות. זכות השתיקה היא הדבר העיקרי שמגן עלינו מפני השלטונות. הסיבה העיקרית שמונעים מפגש עם עורך דין בצורה חוקית ובצורה לא חוקית, זה כדי שעורך דין לא יבוא ויגיד לאנשים תשמרו על זכות השתיקה. בכל מצב של ספק, אם לומר משהו או לא לומר משהו, אז לא לומר משהו. במצב שאין ספק שקוראים החריגים, אפשר לפעול בצורה ממוקדת מאוד לפי החריגים, והחריגים הם הכחשה לקונית
של האשמות שווא גמורות, מסירת אליבי, דיווח על אלימות כלפינו, מצב רפואי ופגיעות בדיני המעצרים.